אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעונה השנייה של ראפט. אז היום חברים אנחנו הולכים להתעסק עם הרצפה של, של הספינה שלנו. בעצם אנחנו הולכים לבנות את הבסיס של הספינה. זה בעצם הולך להיות הבסיס שעל הבסיס עצמו אנחנו כבר נבנה את הקומה הראשונה של הספינה. זאת אומרת מה שאנחנו נבנה היום זה בסך הכל יהיה רצפה. עכשיו אנחנו נעשה את זה בבוקר, אז אני אלך רגע לישון, ויופי, הבוקר מתקרב, אנחנו בינתיים... יש לי, אני רואה שיש לי אוכל. יש לי גם סלק, אני אשים את הסלק על האש. ואנחנו נשתה מים ונשים את המים האלה כאן. עכשיו, אני אסוף רגע את כל הדברים האלה שנספו לי כאן בתוך הרשתות של הלוט שלנו, חברים. עכשיו, אני מחוץ למצלמה בניתי את כל התיבות הפלסטיק האלה וכמעט כולם, כמעט כל התיבות מלאות. ניסיתי לאסוף כמה שיותר כי אני רוצה שעכשיו בפרק הזה אנחנו נוכל לבנות את כל הבסיס. אני מקווה שיצליח לי, למרות שאני דואג שזה לא יספיק לי במשאבים. עכשיו, אני אעבור רגע לכאן, אני אבנה פה את כל מה ששרקי זלה לנו ככה, את כל הרצפה שהוא אכל לנו, ואנחנו נבוא לכאן ואני אתחיל עם... אני חושב שאני אתחיל עם ה... שם הזנב שלנו של הספינה, אז כאן זה הולך להיות הזנב כאילו של הספינה, כאילו האחורי של הספינה, ואנחנו צריכים לבנות קיר שהוא עשוי בשיפוע. זהו, אני חושב שאנחנו נצטרך לבנות את זה, נגיד, אם אני אשים את זה ככה, זה אמור נגיד להסתכל לכיוון הזה, אני חושב. עכשיו, אנחנו קודם כל נלך לקחת את כל הלוט כאן, אני רואה שהצטבר לי יחסית הרבה. ואני אזרוק את כל העלים האלה, שזה לא נחוץ לי כרגע. ואנחנו נבוא לכאן, ואני אקח מלא עצים. יופי, למזלי, בשביל לבנות את, את הקירות וזה, אני לא צריך ניילס, כאילו אני לא צריך לקחת ולהשתמש בסקראפ שלי. טוב, אז אנחנו נתחיל נראה לי מכאן או מכאן. אני חושב שאם הייתי מתחיל מכאן... אם אני אתחיל מכאן, כאילו, זה ייתן לי קצת יותר מקום. אבל מצד שני זה קצת מפחיד, כי אם שרקי יתחיל להתעסק עם עם האזור הזה, אז יהיה קצת בעיה. למרות שאני חושב שיהיה בסדר, אני מקסימום אני אבנה אחר כך עוד... עוד רצפה כאן, אם אני אצטרך. טוב, אז אנחנו נבוא לכאן. ואני אצטרך עוד מעט לבנות כאן כמו פינה כזאת או משהו כזה, אני לא יודע בדיוק איך זה אמור להיראות. אני לא יודע בדיוק איך לבנות את זה נכון. אני יכול לבנות את זה כ... אני חושב שיש לי אופציה. הנה, זה הפינתי הזה, אבל הפינתי הזה אמור להיות ככה. לא נראה לי הגיוני. אה, את האמת? הנה. אוקיי, אוקיי, אנחנו בסדר חברים, בנינו את זה כמו שצריך. נגיד טיפה הייתי מבולבל כזה, כי לא בדיוק הבנתי איך אני אמור לבנות את, את הפינה. אבל עכשיו הסתדרנו, אז... נמשיך... או, שיט, רגע, אני רוצה ללכת לאכול, שכחתי מזה לגמרי, לאכול ולשתות יותר נכון גם. אני רואה שאנחנו תופסים הרבה לוט עכשיו, שזה ממש מוזר. כי אני לא יודע, יש כאלה מקרים, או לא מקרים, אבל יש ימים כאלה שנגיד אני מצלם, או שאני משחק נגיד מחוץ למצלמה בשביל להשיג מצרכים, וכמעט ואני לא תופס שום דבר ברשתות האלה כאן. אני חושב שבניתי אותם יחסית לא הכי, כמו שאומרים, כמו שצריך. הייתי צריך לבנות את זה אולי טיפה יותר חכם. למזלי, אני הולך לבטל את כל האזור הזה כאן. זאת אומרת, כל מה שאתם רואים כאן כאילו לא יהיה. ואת כל הרשתות האלה, אני אשתמש בהם עוד הפעם ואני אבנה אותם סביב הספינה שלנו.
אז זה יהיה מגניב. עכשיו, אני רואה שיש שם... אני רואה שיש שם אי, אבל אני לא רוצה להתעסק עם האי הזה כרגע. אני בינתיים רוצה להתחיל לבנות את, את הספינה שלנו. אז אנחנו נמשיך בשלנו. אנחנו נבוא לכאן. נבנה עוד אחד כאן, ואז את זה ככה וככה. או, רגע, אני שומע את שרקי. אגב, אני לא יודע מתי הוא אמור למות. נראה לי שבמתקפה הבאה שלו, או שתי מתקפות אחרי זה, כאילו אחרי שתי מתקפות נראה לי הוא ימות. כי אני רואה שהוא יחסית פצוע קשה. או, רגע. ג'יזה, זה יחסית גדול. אני מתפתה ללכת לבדוק אותו. אני חושב שאנחנו נבדוק אותו, אם הוא כבר בדרך אלינו, רק לפני זה אני צריך לבנות עוגן. עדיין אין לי את העוגן שהוא סטיישנרי, שהוא קבוע. אז אני נאלץ כל הזמן לבנות את החד פעמי הזה. אבל זה לא נורא. אני יכול לבנות את זה? נבנה את זה נגיד כאן. עכשיו, מה שאנחנו נעשה... אנחנו צריכים לסובב את זה, נראה לי. אני בכיוון הלא נכון בכלל. אני רואה שזה כזה אי שנראה לי אפשר לטפס עליו. רוצה לראות מה אפשר למצוא שם. אני לא אתעכב הרבה זמן. אני אולי גם אצלול קצת למטה, כי אני רואה שיש לי גם שרק בייט, כאילו פיתיון לשרקי. אז אני חושב שאני אוכל טיפה לבזבז קצת זמן גם מתחת לאי הזה ולהשיג כל מיני חול וקליי, כי אני עוד מעט אצטרך לבנות גם ככה את, את הסמלטר, ובשביל זה צריך הרבה מאוד בריקס. בואו נזרוק את זה כאן. או שיט, שרקי אל תאכל אותי. נפלתי עוד הפעם. באתי לעלות ונפלתי, כאילו עברתי בחור הזה שם. טוב, אז... אני יכול לנסות ללכת למעלה גם. רגע, אני קודם כל אסגור את זה. ו... לא, אני אסגור את זה ואני סובב את זה לכיוון איפה שזה היה. עכשיו, קודם כל חברים... אני רוצה עוד הפעם לשתות ולאכול. יש לי דגים, אין לי דגים, יש את הדג הגדול הזה, הסלמון, אבל בשביל זה אנחנו צריכים גריל גדול ולא הגריל הקטן שיש לי, אז זה לא כל כך נחוץ לי. זאת אומרת, אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר. עכשיו, אם אני לא טועה, היה לי פה בריק שאספתי. אני חושב ששמתי את זה איפשהו. נראה לי שמתי את זה באחד מהתיבות כאן, הנה. דריי בריק, בואו נשים את הדריי בריק כאן. ורגע, נראה לי שיש פה גם את הגלאס. אני חושב שאפשר גם לחקור אותו. אם אני אשים את זה כאן, בוא נעשה ריסרצ'. ואני יכול לבנות עכשיו Advanced Purifier. Hell yes. בוא נעשה לורן. נשים את הדריי בריק. נעשה ריסרצ'. ואנחנו כבר נוכל לבנות סמלטר. באמת, אני חשבתי לבנות סמלטר טיפה בהמשך, אחרי שהספינה שלנו תהיה מוכנה. אבל להגיד לכם את האמת, אני לא חושב שהספינה שלנו תהיה מוכנה בזמן הקרוב. נראה לי ייקח לנו לפחות, לא יודע, 6 פרקים, 5 פרקים עד שהספינה שלנו תהיה גמורה לגמרי. ככה שנראה לי שאני כבר יכול לבנות סמלטר כאן, ופשוט אחר כך למקם אותו עוד הפעם במקום אחר. כי אני ממש מת לבנות את הפיוריפייר הזה. אבל בשביל הפיוריפייר הזה, אנחנו קודם כל צריכים להשיג דריי בריק. ואנחנו צריכים 6 כאלה. שזה ממש... ממש יקר. גם אני מזכיר לכם שאין לנו עדיין סנפירים. ואין לנו מיכל חמצן. זה גם דברים שמאוד מאוד חשוב להשיג. עכשיו, בואו נעשה דבר כזה. אנחנו נבוא לכאן ונבנה עוד הפעם את הפינתי הזה. עוד פעם שרקי תוקף? רגע, את האמת, נראה לי שרקי צריך למות. נראה לי שרקי צריך למות.
כמעט בטוח שהוא אמור למות בקרוב. חבל שהוא לא מת עכשיו. וזהו, אז בואו נעשה דבר כזה. אנחנו ניקח את, את הפיתיון. ואנחנו נזרוק את זה איפשהו פה קרוב, שככה יהיה לי גישה לשארקי, שאני יוכל לראות אותו. עכשיו אני רואה שהוא מסתובב פה. אני אגרום לו לבוא אליי. ואז אנחנו נזרוק את השארק בייט. יופי. הקטע שפתאום שרקי נעלם. יופי, הנה הוא הלך להתעסק עם זה. מה זה הדבר הזה? זה משהו חדש נראה לי, לא ראיתי את זה. אבל אני לא רוצה כרגע לשבת על זה, כי אני מבזבז זמן. ואני רואה שהבחורה שלנו רעבה. או יותר נכון, עוד מעט תהיה רעבה. אז אני רוצה בינתיים לנצל את הזמן. ולקחת כמה שיותר קליי וסנד. אבנים, אבנים גם בסדר? או שיט, רגע, אנחנו נחנקים. יש פה סיוויד. סיוויד נחמד וזה, אבל... אני לא ממש רוצה לקחת את הסיוויד עכשיו. אנחנו נתעמק על הסנד. ונעלה למעלה. אני לא חושב שיש לי עוד זמן. משהו עדיין אוכל את זה. הקטע שבגלל שהיא רוצה לשתות ולאכול, אז אנחנו איטיים. וזה גם לא משנה, כי בדיוק עכשיו הוא סיים גם לאכול. אני אצטרך להכין עוד, עוד פיתיון אחד. אבל בינתיים... אני אנסה אולי להכין... רגע, בשביל לבנות למשל סמלטר, אני צריך 6 דרי בריקס. הקטע שאני לא זוכר איך אני מכין wet brick. צריך גם קליי וגם סנד. טוב, בואו נשים אחד כאן, שזה יתייבש. יש לי כבר אחד, לא, בעצם השתמשתי בו בשביל לחקור את זה, אז הוא נעלם לנו, שזה בסה. אז אנחנו צריכים להכין 6 כאלה. עכשיו, אם אני לא טועה... יש לי כאן קצת קליי, זה קופר. יש לנו כאן עוד קצת סנד. וזהו בעיקר. בואו נראה כמה אני יכול להכין עוד. אני יכול להכין עוד אחד. אנחנו נשים אותם כאן. אז יש לנו כבר 2 שהם צריכים להתייבש. ומה שמשאיר אותי... רגע, אנחנו אמרנו שצריך 6, נכון? אז אני צריך לבנות עוד... עוד 4. הקטע שאני לא יודע אם יש פה עוד סנד וקליי. יכול להיות שיש עוד. עכשיו, בואו נכין עוד פיתיון אחד, או ש... יש לי רעיון יותר טוב, חברים. בהתקפה הבאה של שרקי, אנחנו נהרוג אותו. כמעט בטוח שאנחנו צריכים להרוג אותו בהתקפה הבאה שלו. ועד שהוא יעשה ספאם, כאילו עד שהוא יופיע מחדש, ייקח קצת זמן. ואז אנחנו נפעל שמה. אנחנו נצלול ונשיג את כל הדברים. זה יהיה הרבה יותר טוב מאשר עכשיו סתם לדוג ו... ולבזבז זמן על זה. טוב, אז אנחנו נחזור לבנייה שלנו. עכשיו, אני כמעט בטוח שאנחנו נצטרך לבנות עוד קומה אחת כאן למעלה. נגיד ככה. כי אם אני אבנה פה רצפה... שכרגע אני לא יכול. אבל... אני לא בטוח ש... הרצפה הזאת תהיה מספיקה. אה, שיט, הוא עדיין לא מת. טוב, אז בהתקפה הבאה שלו. הייתי בטוח שעכשיו הוא ימות, אבל לא. כאילו, מה שאני בא להגיד גם, חברים, אם אני אבנה פה רצפה עכשיו, אני לא אצליח לרדת פה ללמטה, אלא אם כן, נגיד, אני הולך ככה. עכשיו, אני בהתחלה חשבתי שאולי... הספינה שלנו תהיה קטנה מדי. אבל עכשיו שאני בונה את זה, אני רואה עד כמה היא עצומה, כי תראו כמה מקום יש לנו. זה משהו מטורף. עכשיו, פה אני צריך... עוד מעט להתחיל
לעבוד על על האף שלנו. שלא ממש יודע איך אני אעשה את זה. אני יכול לבנות קיר באלכסון. הקטע שאני לא יודע אם אני יכול לבנות את זה באלכסון. אני חשבתי שאני אוכל לבנות את זה פשוט ככה, כאילו ישר באלכסון, ולעשות את זה ממש יפה. ומה שזה בעצם קורה זה שאנחנו נצטרך לבנות את את האף שלו, שזה ייראה סוג של כמו מרובע כזה. זה לא יצא בדיוק מה שתכננתי, אבל אני רואה שאין דרך אחרת. אני רואה שנגמר לי כל את כל האוכל שלנו. אז אנחנו... או שיט. כן, אני ראיתי את החיוך של שרקי. הוא כזה אמר לעצמו, הנה הוא נפל למים, אז אנחנו נוכל רגע לנשוך אותו. אבל לא, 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 שרקי, לא יצא לך. כן, אם תתקוף את הרפסודה שלי, אני מת כבר להרוג אותך, שרקי. אני רוצה איזה ככה בשר קריש עסיסי. כבר הרבה מאוד זמן לא אכלתי בשר של שרקי. איפה הוא תוקף? מה זה, איפה הוא תקף, חברים? אני לא יודע בדיוק מה הוא תקף. תקף נראה לי פה משהו. כן, הוא תקף את זה שם. אומייגאד, אני אפילו לא ראיתי איפה הוא היה. טוב, כמה יש לנו ריבועים כאן? אם אני מתחיל לבנות מכאן, אז יוצא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אז אנחנו צריכים 1, 2, 3, 4, נכון? זאת אומרת, 1, 2, 3 כאן, ואז 1, 2, 3, 4. אז זה הולך להיות האף שלנו, נראה לי. כי זה לא יוצא ממש סימטרי. עכשיו, מכאן אנחנו נצטרך כבר להתחיל לבנות את זה באלכסון. אז אני חושב שאנחנו נעבור ל... זה יהיה קצת טריקי לבנות את זה, חברים. נצטרך לבנות את זה כאן, ואת זה ככה. רגע, אני אלך שנייה לישון, כי אני לא רואה כלום. קטע שאני אקום, אני אקום רעב, אז אנחנו נשים את את הדג על האש. אמור להיות מוכן עכשיו. כן, זה לא נתן לי הרבה. טוב, עכשיו כאן... אני צריך לבנות את זה ככה אולי? ואז ככה... זה יוצא קצת מוזר. זה יוצא ממש ממש מוזר. תסלחו לי אם אני מפשל, אבל אני אנסה לתקן. לא יודע אם אני כל כך מרוצה מזה, מאיך שזה נבנה לנו. אני אבנה את זה בינתיים כדוגמה, ואז מקסימום, אם אני לא אוהב את זה כל כך, אז אנחנו נשנה. אני מפחד להיכנס למים בשביל לראות את זה מרחוק. או, הנה. מה זה? איך הוא תוקף את האמצע? אתם רואים מה זה? קדימה, תמות. תמות. Hell yes, חברים, שרקי מת. קופצים למים. או, שלום, שלום. תראו. תראו, איזה חיוך יש לשרקי הזה. טוב, אז אם שרקי מת... רגע, אני לא יכול לעלות כאן. אנחנו נעשה רגע איזה סיבוב קטן. ואני אשים את אני אשים את הבשר שלו, כאן. זה בדיוק בא בזמן טוב. נאכל את הדג הקטן. נשתה את הכוס מים הזאת. ונמשיך את את הצלילה. טוב, אז אמרנו, מה שאני רוצה להשיג... זה חול וקליי. כל הדברים האחרים כרגע לא ממש מעניינים אותי.
למרות שנראה לי אני אשאר בקרוב לאי הזה עוד איזה פרק. נראה לי גם בפרק הבא אני עדיין אשאר כאן, ואנחנו נחקור את הלמעלה של האי בפרק הבא. מעניין אם יש פה תיבות למטה. מדי פעם אני יודע ש... או שיט, רגע, אנחנו נחנקים. אני תמיד שוכח שאין לי עדיין את הבלון חמצן, ואז אין לנו הרבה אוויר. תירגעי, מה יש לך? אומייגאד. זה אבנים. הנה, קצת חול. גם את הסיוויד אני יכול לקחת, האמת. זה גם יכול להועיל לנו, כי עם הסיוויד אנחנו בונים את הבקבוק, ועם הסיוויד אנחנו בונים את הסנפירים, את המיכל חמצן, נראה לי. לא, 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 את המיכל חמצן אני לא חושב, סנפירים אולי. או שהם עשויים מפלסטיק, אני כבר לא זוכר. קופר. אין לי מקום אבל. אנחנו צריכים להיפטר מכל מיני, זבל כאלה שיש לי פה. לא, אין לי זבל. יש את הפלסטיק אולי, את הפלסטיק אני לא צריך. מעניין אם יש פה תיבה וכזה. לא, אין פה שום דבר. כאילו יש את זה, אבל אין את התיבה. דווקא נראה כזה מקום כאילו. כאילו אפשר לשים שם תיבה. רגע, מה זה למדת שם? או שיט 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 שיט, חברים. שרקי הגיע בעוצמה. אני ראיתי שם משהו למטה. ראיתי שם סוג של קובייה כזאת. אני לא יודע אם זה משהו חדש שהם הוסיפו במשחק. או שסתם היה נדמה לי, אבל אנחנו נבדוק את זה כבר נראה לי בפרק הבא. ראיתי משהו כזה בזווית של העין, אני פשוט לא יודע, לא ממש הסתכלתי כי בדיוק נשך אותי שרקי, אבל זה נראה כאילו זה משהו חדש. אני יודע שהם אמורים להוסיף עוד הרבה דברים חדשים ממש בקרוב. טוב, בואו נסגור את הצד הזה ואנחנו נסיים כאן את הפרק, ובפרק הבא אנחנו נמשיך. טוב, אז אנחנו צריכים עכשיו לבנות עוד אחד פינתי. טוב, אני נראה לי צריך לבחור את זה כאן. קדימה, רוטייט. רגע, למה זה לא בונה את זה ככה? כי זה אמור להיות הפוך, אוקיי. זה אמור להיות הפוך, שנייה. זה אמור להיות... זה אמור להיות כזה. עכשיו, מכאן אנחנו נעשה את זה, נכון? זה היה ככה? זה אחד כזה רגיל. עכשיו כאן אנחנו צריכים לבנות נראה לי עוד אחד כזה, ומכאן אנחנו נעבור שוב לפינתי. רגע, זה לא הפינתי הזה נראה לי. הבנתי מה אני צריך לעשות. אני צריך לקחת קודם כל את הדבר הזה כאן, לעשות לו רוטייט, ועכשיו לבנות את הפינתי. לא, זה לא הפינתי, זה הפינתי ההפוך. יופי. עכשיו, כאן אנחנו צריכים לשים את הפינתי הזה, וכאן אנחנו צריכים לשים את הפינתי ההפוך. זה טיפה מבלבל, חברים. למה זה לא נבנה? מקווי. יופי. טוב, אז בואו נראה, זה יצא... זה יצא בסדר כזה. טוב, אז בדיוק חברים, השמש ככה יורדת לנו.
הלילה מתקרב. אז זה זמן ממש ממש מעולה לסיים פה את הפרק. אז בפרק הבא חברים, אנחנו נמשיך לבנות את הבסיס. אני עדיין חושב אם לבנות עוד קומה לבסיס, או פשוט לסגור את זה ככה. אני חושב שאולי נבנה עוד קומה, ככה שזה יהיה טיפה אולי יותר יפה. ואז על זה אנחנו כבר נבנה רצפה, ואז נהיה מוכנים כבר לבנות את הקומה הראשונה. וכמובן גם חברים, עוד לא סיימנו לחקור את האי, עוד לא עלינו למעלה, אז אנחנו גם נעשה את זה בפרק הבא. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.